אבל הלחץ, העצבים שלי מופנים רק לבן אדם אחד. רק לבן אדם אחד. לא שר הנגבי, שר לבייני כלום ושום דבר. לא זה. הוא מבטא את מה שבאמת ראש הממשלה מתכוון אליו. ראש הממשלה, הנה המצלמה, אני רוצה להגיד לך משהו, תפסיק לשקר, תפסיק לשקר. אנחנו, לא מעניין אותנו פעימות, כי כל הפעימות שאמרת, שיקרת. מרץ, אפריל, 50% יותר לא קיבלו מהאנשים, אנשים פה, אנשים פה, זהו. מה שהשר הנגבי עשה, לא אני, שלא תאשים אותי אחר כך במרד או משהו, השר הנגבי, מה שהוא עשה במצב הזה, הוא נתן לאנשים בשטח או ירוק. את יודעת למה? כי הוא אמר להם, הנה, אני הממשלה, ואני אומר לכם שאתה חרת. זה מה שהוא אמר לנו, ובגלל המשפט הזה, כל השטח שגם ככה, את לא יודעת כמה הוא בוער, אני יודע כמה הוא בוער השטח. כל העסקים שנסגרו הימים האלה האחרונים, זה לטובתנו. את יודעת למה? בהפגנה שתהיה עכשיו בקרוב, ותהיה הפגנה, ואני מבטיח לכולם, למרות שאני לא מהיוזמים שלה, לא להזמין אליי משטרה, למרות שאני לא מפחד מכלום. אבל בקרוב מאוד, הולכת להיות, אני אגלה לך, הולך להיות יום כיפור השני, ואני לא צוחק ואני לא מגזים. אני לא צוחק. זה לא רק עכשיו האיגוד שלנו, איגוד עובדי הבמה, התעשייה. כל המגזרים, אני אגלה לך סקופ, כל המגזרים התאחדנו, ואומרים דבר אחד, אדון ביבי, נשבר לנו מהשקרים שלך, אתה סך הכל משקר לעם, אתה שקרן, ואתם לא מאמינים לך למילה אחת. אני אומר לך, שאם בימים הקרובים, לא פעימה ראשונה, לא פעימה שנייה, לא מעניין לנו את התחת השקרים שלך, אם בימים הקרובים לא נכנס כסף לחשבון בנק, לא פעימות, כי לא מאמינים לך, לא פעימות, להיכנס כסף לחשבון בנק בימים הקרובים, אני מבטיח לך, לכולם, שהמדינה שלנו תבער. תבער בבי, ואני לא צוחק איתך. אנשים הגיעו למצב של פת לחם. את יודעת מה אנחנו עסוקים בימים האחרונים? את לא תאמיני. בארגזי מזון אחד מהשני. ארגזי מזון. מארגנים לבן אדם פה, מעבירים את זה לפה. אני מקבל 200 שקל, אני מעביר לו. הוא מקבל 200 שקל, הוא מעביר לו. זה מה שאנחנו מעבירים. זהו, הגיע אותנו למצב שהיינו מאנשים נורמטיביים, אנשים תרבותיים. הפך אותנו לחיות אדם. וחיות אדם שאין להם תקווה, אין להם גם מה להפסיד. אין לנו מה להפסיד. אין לנו. כל את האנשים האלה שהולכים ברחוב לבקש אוכל, לשם הוא רוצה שנגיע? כבר הגענו לשם. כבר הגענו לשם. זה לא סיסמאות, זה לא חרטה, זה לא ברטה, זה כלום. הגענו לשם. הגענו. את רוצה לראות את הענק שלי? אתה לא יודע את הענק שלי? אני עכשיו באתי עם טרם, אין לי כלום, כבר גם חודשים. זה הגיוני? אני מבטיח לראש הממשלה, תקשיב טוב, שקרן! אנחנו, אם אנחנו נקבל את הכסף, בימים הקרובים, יהיה לך פה מלחמת עולם! ואני מבטיח לך, אתה יכול לך להזמין את כל המשטרה, את המשטרה הזבנה שלך שתעצור אותי. בוא נראה אותי, אם היסניקים יכולים עליי, אני לא אגיע ילד בן ארבע. מי שיבוא לעצור אותי, אני אשבר לו את הראש! אנחנו נעמוד אותם! אנחנו כמובן לא מודדים על אלימות בצורה, וממש לא מודדים את כל מה שאמרת. סליחה, אני יורד מעצמי. אני ניסה. אבל זה לא ייתכן שהביא אותנו למצב כזה, והוא משקר לנו. הוא משקר לנו. הוא משקר לכם, הציבור, על תוכנית החרא הזה. אדון ראש הממשלה, שקרן! ותתבע אותי לדין! אנחנו כמובן נבקש תגובות מכל הגורמים האלה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה, דברים ברורים.